אני רוצה להתחילה להודות לדוקטור סעיד, לדוקטור חביב ולדוקטור אבאסי על המאמצים להעביר את הנחיות משרד הבריאות לציבור דובר ערבית בארץ. זה חשוב מעין כמו. למרבה הצער, אין הקפדה מספקת במגזר הערבי על ההנחיות, כפי שאני רואה את זה. זאת אומרת, יש בעיה גם בציבור הכללי ויש בעיה במיוחד בכפרים הקטנים, להבנתי, ואנחנו הולכים לתקן את זה מיד. הקורונה זה לא עוד מחלה, זו מגפה שפוגעת בכולם, היא איננה מבחינה בין יהודים וערבים וצ'רקסים ובדואים ונוצרים, זה פשוט לא מבחינה בין דתות, בין מגזרים, ולכן על כל אזרחי המדינה בעצם נדרשת מהם אחריות מלאה ומשמעת קפדנית. כי אנחנו יכולים לעשות את כל הצעדים שנעשה, זה לא יעזור אם לא תהיה היענות מכלל הציבור, ואם חלק מהציבור במקום כזה או אחר אינו מציית להוראות האלו, הוא פשוט גורם לכך שהוא קודם כל יכול להביא להדבקה של בני המשפחות יקרים ואהובים, וגם של כלל הציבור. ולכן יש פה ערבות הדדית. עכשיו, אני לא חושב שיש מחסור במידע, אני רוצה לברר באמצעות הדברים האלה שאנחנו אומרים כאן, שכל אזרחי המדינה, בלי יוצא מן הכלל, בלי יוצא מן הכלל, יודעים את ההנחיות, במיוחד של התנהגות אישית, של שמירת המרחק וההיגיינה, בכל עת, כדי להבטיח שאנחנו משתלטים על המגפה. יש לנו אפשרות לעשות זאת, אבל אני מבקש את שיתוף הפעולה של כל אזרחי ישראל, של הציבור דובר הערבית, של אזרחי ישראל הערבים. אני מבקש מכם, למענכם ולמען העתיד המשותף שלנו, של כולנו, אנא הקפידו על ההוראות. ערב טוב, תודה אדוני ראש הממשלה שהזמנת אותנו, זה מאוד חשוב להעביר את המסרים האלה לאוכלוסייה הערבית. אני אישית, אני תושבת העיר חיפה, אני רופאה במשרד הבריאות, סגנית רופאה מחוז בחיפה, ואני מודאגת שאני רואה חלק מהאוכלוסייה קרובה אליי מתנהגת בשאננות ואומרת זה לא יקרה לי, ובעצם למרות כל המידע וכל ההסברים שאנחנו מעבירים לאוכלוסייה, מתורגמים לערבית, מתורגמים על ידי אנשי מקצוע בכירים במשרד הבריאות ועוד, והם קוראים ופשוט שאננים, לא זה לא יקרה לי, הם באים לדואר, אנשים מבוגרים בני 80 ומעלה באים לשלם את המים לדואר ומתנהגים ונפגשים בחברות, הולכים להלוויות, הולכים לחתונות ולא נשמעים, ואני אומרת להם אנחנו במלחמה והאויב שלנו זה הווירוס ואנחנו אלה שנחליט לאן פנינו מועדות, או שאנחנו מפסיד, או שאנחנו נפסיד במלחמה הזו והווירוס יגבר עלינו או שאנחנו נגבר עליו, וזה אנחנו העם הוא זה שיחליט מה אנחנו עושים ולאן ומה יהיה הגורל שלנו. ואני רוצה לפנות לאוכלוסייה הערבית בערבית, ואני רוצה להגיד אני דוקטורה סוניה חביב מן וזארת א-סחה בתווג'ה לאלכום שעבי שעבי אל-עזיז, דירו בלכו על חלכו, דירו בלכו על אהליכו, על אולדכו, ואסתמעו לתעלימת וזארת א-סחה, احنا في وضع حرج وبايدنا نقرر مصيرنا, يا انه بنتغلب على الفيروس الوباء العالمي او من هو بيقضي علينا, بيقضي علينا ونمرض, اهالينا بيمرضوا وبيموتوا واولادنا كمان بتضرروا. ارجوكم تقيدوا بتعليمات وزاره الصحه, وزاره الصحه بتعمل مجهودها وبتطلع تعليمات مهمه جدا لتوقف هذا الوباء, فبترجاكم ديروا بالكم على حالكم, علينا وعلى اعزائكم. شكرا. انا دكتور علان عباسي, انا جام خيفائي بمكره ولا بمكره, انا جام من اله بيت خوليم زيف بصفات, واني جام انا متصدد ومخزكت ما ش دوريها של דוקטור סוניה. אני גם רואה את זה גם בבית חולים, גם בקהילה, גם בכפרים קטנים, גם בכפרים גדולים או ערים מעורבות. אני רואה שיש סוג של שאננות כאשר אנחנו פונים לאוכלוסייה. בהתחלה היה סטיגמה של זה שפעת, מי שצעיר, מי שבריא, מי שמקסימום יחטוף שפעת, ולצערי זה עדיין ממשיך הדבר הזה. החשיבות של של לא רוצה להפחיד, אבל מצד שני כנראה שכן נדרשת
ההפחדה הזאת כדי שאנשים ייכנסו למוד של מלחמה, של הרגשה שזה נלחמים בווירוס, כמו שציינת כבודך, משהו, אויב לא נראה, בלתי נראה, שאנחנו לא יודעים מה המשמעויות עדיין, עד תום. ואם עדיין נמשיך להגיע למרפאות, לקהילה, לסופרים, לבתי חולים, ללוות כל מטופל באמוננו, המצב הזה רק ילך ויחמיר. בדיוק שמעתי על מקרה של מישהי שהגיעה, שלא דיווחה ולא מסרה שהיא חולת קורונה, וביטלה, מה שנקרא, פסלה מחלקה שלמה. וזה, כמובן, יש לזה הרבה השלכות על הבתי חולים ועל המחלקות. אני גם ארצה לפנות לאוכלוסייה הערבית בשפה הערבית. בחב בתוג'ה, אני דוקטור ענאן אל-עבאסי. طبعا ذكرنا فيديوهات وحكينا على كثير بكثير حالات وكثير مرات للتوعية للمجتمع. هذا الفيروس الكورونا مش مزحة. الواحد لازم يتطلع الى الامور هاي كشكل زي حتى لو حرب عم نحكي احنا. لازم الجماهير تاخذ مسؤولية. كل واحد ياخذ احده مسؤولية على كتافه. وكل حدا شايف انه مش داخل حجر صحي او غيره او مش ملتزم بالتعليمات. هون الواحد لازم ياخذ المسؤولية الكبيرة انه او يبلغ او يروح لعنده بشكل مباشر ويقول له انت مش داخل على الحجر الصحي ادخل على الحجر الصحي او ما تروحش تزور الاهل بهاي المرحله بالعكس اذا بتحب اهلك تزورهنش ابعث لهم برقيات ابعث لهم رسائل ابعث لهم اكل تموين اي شغله للبيت بس رجاء رجاء التزموا بالتعليمات تعليمات وزاره الصحه هذا كله لصالحكم ممكن نتغلب على الفيروس بس لازم مجهود مشترك مع بعض ونلتزم بالتعليمات وان شاء الله بنمر المرحله على خير אדוני ראש הממשלה, אני מאוד מודה לך על היוזמה ועל העשייה שלך בתחום, זה לא מובן מאליו. אנחנו מצויים בשיאה של מלחמה על העתיד שלנו, של המדינה. בחיים שלנו. שלנו, החיים שלנו, בהחלט. והמסר, אנשים, כולם חושבים זה לא יקרה לי. גם בחברה היהודית, גם בחברה הערבית, אפילו קצת יותר. אנחנו אוהבים לחכות אתכם, אבל אנחנו גם קצת מגזימים. אנחנו יותר לוקחים את זה בשאננות, בחוסר אכפתיות. למרות שאני כל הזמן מפרגן ואומר שההחלטות של משרד הבריאות והממשלה מצוינות, יש לנו מערכת בריאות מצוינות, מהכי טובות בעולם, ההחלטות עד עכשיו מצוינות ובמקום. ושואלים אותי כל הזמן סגר לא סגר, אני אומר זה תלוי בכם, זה המלחמה לא שלך ולא של משרד הבריאות, המלחמה של כל אחד ואחד מאיתנו. ואם אנחנו נהיה ממושמעים ונעשה את ההנחיות, לא צריך סגר. זה מה שאני מנסה להסביר כל הזמן. ההצלחה במלחמה הזאת זה לא אתה, זה לא אני, זה לא אף אחד, זה האוכלוסייה עצמה. היא צריכה להקשיב, להפנים ולבצע. זה מלחמה שלהם, הם החיילים והם הצלחה, והם אלה שיצליחו, כן או לא, לעזור לנו להשיג את המטרה. אני לא הצגת, אני דוקטור זאי סעיד, רופא משפחה, אני עוזר מנכ"ל הכללית לענייני החברה הערבית, אני כל כולי עסוק בהסבר, מהבוקר עד הערב. גם אתמול התקשרו מארצות הברית, ערוץ בווירג'יניה, ורצו לשמוע על העשייה, העשייה שלנו הגיעה לרחוק, והתראיינתי ופרגנתי מאוד על העשייה שלנו. האוכלוסייה, ההישגים הם בזכות האוכלוסייה, אבל לא מספיק. היום אפשר לעשות הכל בצורה דיגיטלית. החולה יכול להתקשר, 90% מהפניות למרפאות אפשר לפתור בלי להגיע למרפאה. וזה מה שאני מנסה להסביר. והיום בדיוק הייתי ברעיון בערוץ הלאה, ב-4-5, עם שאלות, עם מענה לשאלות. אנשים מעלים סוגיה שאין מספיק ערוץ תקשורת בערבית לדברר, כמו שעשית היום. בעצם בסוף ביקשו שאנחנו נמשיך את הרעיון עוד שעה, אז הבטחתי להגיע שעתיים בשבוע לתת שידור ישיר, לענות לשאלות. אני רוצה גם להגיד מילה בערבית. מחכם דוקטור זאי סעיד, ואני בתשקר רئיס الحكومي על כל אעמאלו ووزاره الصحه اللي عم تعمل كل التعليمات المضبوطة وإحنا موجودين في حرب على حياتنا. وكيف قلنا دائما إذا إحنا بتعلق بالحرب هاي بننجح ولا مننجحش، بس بتعلق فينا إحنا. رئيس الحكومة بدر يحكي إيش بده، ورئيس كمان الصحة. الحرب هاي لأن إحنا المواطنين، إذا إحنا المواطنين بنعمل التعليمات فيش حاجة نسكر، فيش حاجة نعمل إن الوضع يدور أخطر.
احنا اذا بننجح بس احنا، احنا كله في ايدنا، ولازم نعمل التعليمات كتير واضحه كتير واضحه. بقدر اقول ان 6 نقط مهمات: تغسيل الايدين، النظافه، الابتعاد الاجتماعي، ما نقربش على بعض كتير مهم، ما نروحش نزور اهالينا ونعديهن، لانه هن احنا ممكن في كتير منا عيانين بس بيعرفوش، واذا واحد عيان يضلوا في البيت، وما تطلعوش من البيت، تطلعوش من البيت غير للشغائل الاجباريه، وفيش حاجه توجهوا لصناديق المرضى ولا المستشفيات قبل ما ترفعوا تلفون. التلفون كتير مرات اليوم كل صناديق المرضى في كلاليته وفي كل الكوبوت، نقدر نحل 90% من مشاكلنا بالتلفون. اذا انا بتوجه لكم كمان وبترجاكم انكم تعملوا كل التوصيات عشان نحافظ على حياتنا وعلى حياه اهلنا واولادنا ومستقبلنا. وشكرا. شكرا. انت رוצה להגיד משהו? ברשותך ראש הממשלה, אני חושב שהדברים שנאמרו כאן הם מבהירים היטב את הצורך להטמיע את המסרים הללו. כפי שאמרו מכובדיי, במלחמה הזאת לא נוכל לנצח, לא נוכל לנצח אם לא יהיה שיתוף פעולה מצד כל אזרח. למעשה במלחמה הזאת כל אזרח הוא לוחם, הוא חייל, ולכן צריך לבקש גם מבני דודינו, גם מבני המיעוטים, מכל הקהלים שנמצאים כאן במדינה, לשתף פעולה ולקחת ברצינות רבה את הדברים. דירו בלקו על החלקו, הוא אללה יחפז עלינה ויסהל עלינה אינשאללה. לפני כמה שבועות פגשתי את דוקטור סוניה חביב בהנחת אבן הפינה לבית החולים החדש בקריית אתא. המחלה הייתה אז בתחילתה. ואני שאלתי אותה שאלה אחת. ביקשתי לדעת האם ההנחיות מגיעות לאזרחי ישראל דוברי ערבית. ושאלתי את זה משום שהמחלה לא מבדילה בין יהודים לערבים, לנוצרים, לבדואים, לצ'רקסים, לאף אחד. כן? לא מבחינה. המחלה לא לובשת כיפה ולא לובשת תרבוש. היא מגיעה לכל מקום, לכל מקום. אז אם מישהו אומר, זה לא יקרה לי, זה יקרה לך, זה לא יקרה למשפחה שלי, אתה תגרום לכך שזה יקרה למשפחה שלך, אם לא תכבדו את הצעדים. אני גם רוצה להגיד, גם אין שום בושה להגיד שיש שנדבקים. אני אומר את זה לכל הציבורים. זה לא בושה, כמו שזה לא בושה שיש שפעת. מה ההבדל? ההבדל הוא שכאן זה לא שאלה של בושה, זה שאלה של חיים או מוות. כי אם בינתיים בשבועות מאז שנפגשנו, דוקטור חביב, המגפה הזאת מתפשטת בכל העולם בקצב אדיר. אנחנו בישראל עד לרגע זה מקדימים את כמעט את כל העולם, אנחנו הצלחנו לגרום לכך שהיא לא תתפשט. אבל אם לא יהיה שיתוף פעולה של כל מי ששומע אותנו עכשיו, מגדול עד קטן, מקטיר עד זריר, כן? ממש. אתם אומרים, לזם לכבד, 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 לכבד את ההוראות, חובה. וזה צו חיים. אם לא כן, הרבה אנשים ימותו. והמוות הזה אפשר למנוע אותו בעזרתכם. אז אני מודיע לכם, קודם כל אני מודיע לכם את זה, ושנית אני מודיע לכם, תקשיבו להוראות, תפעלו באחריות, תשמרו על 2 מטר, אתם רואים אנחנו עושים את זה, 2 מטר, תשטפו את הידיים כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, תדעו שאתם נוגעים במשטח, יכול להיות שהוא נגוע, תשטפו את הידיים, תשתעלו, תשטו, אין חינגות, אין חפלות, אין חיבוקים, אין התנשקות, כולל בתוך הבית, שומרים על מרחק. יש ילדים קטנים, קטנים מאוד, אני מבין. מעבר לזה, לשמור על מרחק, לא לגעת. בעזרת השם, אינשאללה, נעבור את זה ביחד. אינשאללה. תודה רבה.